עשרה, אני יודע, עשרה, אני יודע, עשרה מצוות, שישה ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו, אלוהינו שבשמיים ובארץ. 11 מי יודע, 11 אני יודע, 11 כופיה, 10 דבריה, 9 ירחי לידה, 8 7 6 4 3 2 1 אלוהינו שבשמיים ובארץ. 12 אני יודע, 12 שבטיה, 11 כופיה, 10 דבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו שבשמיים ובארץ. 13 מי יודע, 13 אני יודע, 13 מידיה, 12 שבטיה, 11 10 9 8 7 6 4 3 2 אלוהינו שבשמיים ובארץ.